כמה פעמים שאלתם את עצמכם, במיוחד בימים האלה, למה הילד שלי לא מפסיק לזוז, עושה את מה שאסור לו לעשות, או את מה שהוא יודע שמעצבן אותי? כמה פעמים אמרתם בימים האחרונים, תפסיק, תרגע? כמה פעמים איחלתם לעצמכם לרגע של שקט, ותהיתם למה הילד שלי לא יכול לעצור לרגע? למה הוא זז, הוא מטפס, הוא נוגע וכו'. בואו נסתכל על מה קורה במוח של ילד עם הפרעות קשב וריכוז. אני רחלי לנגפורד, אני חוקרת מוח ומנהלת את סניף מרכז גלים בלונדון, קליניקת גלים ברמת גן, מתעסקת באבחון ואימון של גלי מוח. בואו נסתכל ספציפית לאזור העונה המצחית, המוח הקדמי, הפרי פרונטל קורטקס, ונראה מה קורה שם במצבים של הפרעות קשב וריכוז. מה שאנחנו רואים באזור הזה, שבמצבים רגילים אמור להיות אחראי על סינון מידע, קבלת החלטות, ריכוז ופוקוס, מניעת הסחת דעת, חשיבה קדימה על הפעולות שלי, כל הדברים האלה, מה שאנחנו מוצאים שאנחנו עושים אבחון ואנליזה של הפעילות המוחית באותו אזור, אנחנו רואים שאצל ילדים מהפרעות קשב וריכוז, האזור הזה כמעט ישן. למה? חסר בו את ההורמון המוחי שמאיר אותו, שנקרא דופמין. אנחנו מכירים את דופמין כחלק ממערכת התגמול המוחית, וכשאנחנו מסתכלים על אחת הסיבות הגנטיות להפרעות קשב וריכוז, אנחנו מגלים שלילדים או למבוגרים עם הפרעות קשב וריכוז, עם או בלי היפראקטיביות, יש גן שגורם לכך שהדופמין בקדמת המוח שלהם יתפרק יותר מהר. זאת אומרת, המוח מייצר אותו, הוא עולה בקדמת המוח לתקופה, לזמן מאוד קצר, ובמילים אחרות הוא פשוט בורח להם בין האצבעות. הוא מתפרק כל כך מהר שהוא לא נמצא שם מספיק בשביל לשרת אותם. מה זה עושה? כמובן את כל מה שאנחנו מכירים, מסכות דעת, מין ריחוף, חוסר פוקוס, חוסר חשיבה קדימה על המעשים ועל ההשלכות של המעשים שלי וכו'. אבל מה שאנחנו עוד רואים זה נואשות של המוח, שבא לידי ביטוי בהתנהגות של הילד, להשיג עוד דופמין. אם אמרנו שהדופמין הוא חלק מהמערכת התגמול המוחית, אם אני מקבל איזשהו פרס, איזשהו תגמול, איזושהי מדבקה, או תשומת לב מההורים שלי, אני מקבל בוסט של דופמין. לחילופין, אם אני בוחר לעשות משהו שאני יודע שהוא אסור או אפילו מסוכן, אז האדרנלין מאיר אותי. אז החלק הישנוני הזה בקדמת המוח מתעורר לשנייה. אז אנחנו מקבלים פה הסברים לשני אספקטים. אחד, למה הילדים האלה בוחרים לקחת יותר סיכונים, לעשות את מה שאסור, ובתור בני נוער נטייה להתמכרויות או להתנהגויות אנטי סוציאליות וכו'. מצד שני, אנחנו מבינים כמה חשיבות יש למערכת התגמול שאנחנו בונים בבית מול ההתנהגויות של הילדים, והתוצאה שהם רואים מזה, והתגמול שהם רואים מזה. איך אנחנו מקשרים את זה לקפיצה של הילדים מסביב, לאמירה חוזרת ונשנה, תפסיק, תעצור, תרגע וכולי. ילד בוחר באופן תת מודע, מתוך הנואשות של המוח שלו לדופמין, לגייס באיזה אופן שהוא יכול כמה שיותר תשומת לב מההורים. ההורים עסוקים, יש לפעמים כמה ילדים בבית, בימים כאלה טרופים, יש הרבה דברים אחרים על הראש, וילד שרוצה שהמוח שלו לא יישאר ישן, הוא חייב לתפקד את המשך היום שלו, מחפש דרכים תת מודעות איך לקבל דופמין. אז אם הוא מקבל חיבוק מאימא, הוא מקבל תשומת לב, הוא מקבל מדבקה, זה הדרך החיובית להשיג דופמין. אבל יש ילדים שבאופן תת מודע, כשהם רואים שהם לא מקבלים את זה, מסיקים שגם תשומת לב שלילית היא עדיין תשומת לב. עדיין בוסט קטן של דופמין, כי לרגע אמא שלי התייחסה אליי. מה זה אומר לנו במילים אחרות? במילים אחרות הילד אומר, אני רוצה את אמא שלי, אני צריך תשומת לב, והוא פשוט לא מודע לזה שהוא יכול להחליף את האסטרטגיה, ובמקום לקבל תשומת לב שלילית, לנסות את הדרכים שלו לקבל חיובית. אז בוא ניתן לו את התשומת לב החיובית מכיוון אחר. כל פעם שבא לנו להגיד, תפסיק, תרגע, תעצור, לחשוב על הדרך החיובית לעשות את זה, מדבקה, מחמאה, לדקה לעבור על הציורים שלו, לדקה לרוץ סביב הסלון אחד אחרי השני, או לעשות איזשהו תרגיל התעמלות, לדקה לעשות נשימות ביחד לפני השינה, כל מיני דברים שיתנו, אפילו לזמן קצר, 100% של איכות של תשומת לב שלכם, ובעיקר לזכור שהדברים האלה לא נעשים בכוונה.
זה החיפוש של המוח אחרי הדופמין והאסטרטגיות שהילד פיתח לעצמו לאורך היומיום שלו כדי להשיג את זה. אז אנחנו כאן לכל שאלה, עצה ודרכים נוספות להגביר דופמין בקדמת המוח. תמשיכו לעקוב אחרינו באינסטגרם, בדפים ובאתר, בדפי הפייסבוק ובאתר, ואנחנו נמשיך לעדכן.